כבר כתוכנית הכינו היום את שיטה של לילות רגילים ברחבי הארץ, לילות רגילים הקבוצה, שני הצבעות, האנשים הבאים אלו. ולמיני חבר אוהל המסר, כי בימים הקרובים שירות בני קטלויות, נציב צה"ל במרכז הארץ, כדי לקדם התמודדות עם מתקפת טילים מכיוון טבעם, התברר שבלבנון נמצאו עתידה. אחת ידי דמאס, בעלי ביתה ירושלים לשעבר, הורשה בבית משפט בפריז, מזמן קצר, בפרשת הגולן.